עם יתרון 4-1 מהמשחק בנובי סאד, מארחת אייקס את וויבודינה הסרבית למשחק הגומלין, המהווה עוד סוג של הכנה בזכות הניצחון הגדול לפני שבוע. כך זה נראה גם עד הדקה 40, שבה וויבודינה הדהימה ועלתה ליתרון של 1-0. צ'רנו מרקוביץ' הוא זה שכובש, הבלם עולה לכדור הקרן, מנצל בישול של פטרוביץ'. אז עכשיו זה 4-2 בסיכום שני המשחקים, אבל זה החזיק מעמד בדיוק 4 דקות. דבי קלאסן מאזן ל1-1 עוד לפני סיום המחצית הראשונה. רכיר נוגח פעם ראשונה, קלאסן את השנייה. אנחנו במחצית השנייה וכדאי מאוד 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 להיות ערניים. אוסקר גלוך קובע 2-1 בשער נהדר. התלהבנו בשידור החי כשהוא כבש את השער, אבל זה כלום לעומת מה שתראו בהמשך. שער של אוסקר שמחזיר לאייקס את היתרון 2-1, וכאן, שימו לב כאן, זה כבר 3-1 לזכותה של אייקס. כדור ששולח לו סטיבן ברכהאוס מנוצל לתום. עוד לא אמרנו את המילה האחרונה. אנחנו עוברים אל הדקה 71. אדברסן באגף הימני שולח כדור רוחב, ומי נמצא שם? אוסקר גלוך כדי להשלים 3 4-1 לאייקס. 2 דקות אחרי השער הנהדר הזה שמבטיח לו כדור הביתה. אוסקר גלוך הוחלף, קיבל את התשואות שלו, ובסיום אייקס היא זו שמנצחת 4-1 פעמיים בתוך שבוע. 4-1 את וויבודינה, ומשלימה הלאה את העלייה שלה לשלב הבא בקונפרנס.